מספר לכמות. תתחילו. מספר לכמות. 5 ו5. חפש 5 במקום אחר שלי, תיקח שני קלפים. 5 ו5. יפה, אבל זה הדר אמר ראשון. 5 ו5 שלך. מספר לכמות או כמות למספר? 3 ו3. טוב, קח. 4 ו4. טוב. 8 ו5. הוא אמר ראשון, תראה לי. תראה לי. 8 ו8. 3 ו3. קח. אנצ'וק. 5 ו5. טוב. למה לא סבלנו במספרים עם אחד? 2 ו2. טוב, אנו. ראיתי את זה. 0 ו0. טוב.